סוגיית שער הכניסה האחורי בבית הספר גולדה בנהריה ממשיכה להעסיק את הורי התלמידים, כמו שאת מדווחת, טניה קורח. שלום הדס, אז אחרי ויכוחים האם כל ההורים צריכים לממן את הבטחת השער האחורי של בית הספר, החליט משרד החינוך פשוט לסגור אותו, מה שגורם לעומסים גדולים בשער הראשי ולסכנת נפשות ממש לטענת ההורים. בואו נצפה בכתבה שהכנו. הורי התלמידים בבית הספר היסודי גולדה שבנהריה גילו לפני יומיים כי השער המשני, שער ויצמן של בית הספר, נסגר. אם יהיה גשם, איך אני אלך כל כך רחוק, שאפילו אני לא יכולה ללכת איזה קילומטר וחצי כדי שאני אגיע לשער ויצמן. יש פה שער ש-600 ילדים יוצאים ממנו בעת ובעונה אחת. הם דורסים אחד את השני, הם דוחסים אחד את השני. הם יוצאים פה לתוך כביש עמוס בכלי רכב. השער השני הקל מאוד מכיוון שהייתה כן חלוקה של בערך 50-50 שיוצאים משני שערים, אז בוודאי שהוא הקל. השער האחורי ברחוב ויצמן נפתח בתחילת השנה לבקשת ההורים ובמימונם. אך רק מי ששילם על ההבטחה הורשה לעבור דרכו. זה לא נראה לי משהו שצריכים לשלם עליו. נראה לי כמו שפה פתוח, צריך להיות פתוח גם שם, בצד השני. את השומר השני, אנחנו צריכים, ההורים לזה, זה בסך הכל 95 שקלים לשנה. קומץ קטן מההורים שבחרו לא לדבר איתנו היום, פנו למשרד החינוך שהחליט לסגור את שער המריבה. שראש העיר ישתתף ושיתן כסף בשביל לפתוח את השער השני. גורמים מסוימים במשרד החינוך טוענים שאסור לפתוח שער, אסור לתת הבטחה דרך תשלומי הורים. גורם אחר אומר שמכיוון שלא כל ההורים יכולים להשתמש בשער, צריכים לסגור אותו. אנחנו יזמנו, אנחנו שילמנו, אין שום מניעה, אין שום סיבה לסגור אותו. יש פה חוסר התייחסות לבטיחות של הילדים שלנו, חוסר התייחסות וחוסר אכפתיות לחיים שלהם. ומה אומרים על זה במשרד החינוך? הם יפנו אותנו לרשות המקומית, כי רק קב"ט העירייה, לטענתם, יכול לקבוע כמה שערים ייפתחו. בעיריית נהריה מסרו לנו שהשער נסגר בהנחיית משרד החינוך, ועד שכל ההורים ישלמו, השער יישאר סגור. וההורים, הם מבטיחים להמשיך ולהילחם עד לפתיחת השערים.